הדובר הבא הוא יונתן אמיר, שהוא מבקר אומנות ועורך שותף של כתב העת המקוון לאומנות, ערב רב. הרצאתו תחת הכותרת מילה של גרשוני, עימות בין טקסט לדימוי, ברישומים המושגיים ובסדרת ציורי הרקפות, תעסוק במימד הקונפליקטואלי המאפיין את יצירותיו של גרשוני. יונתן, בבקשה. תודה רבה. תודה גם על הזמנה, על הכנס, ותודה לכל מי שארגן, זו זכות להיות פה ולדבר על זה. ההרצאה שלי תתחיל בשתי תערוכות, הטריגר שלה בעצם, שהוצגו ממש לפני שנה פה בירושלים. הביאנלה לרישום, שנפתחה בבית האומנים, נפתחה ברישומי עיפרון, לטרסט ומרגרינה, מתוך סדרות, שתי סדרות, שיצר גרשוני בשנת 1970. והתערוכה זה האיש, ישו באמנות ישראלית מוזיאון ישראל, הציגה ציורים מסדרת חי רקפות מהשנים 1983-84. לא פחות מכפי שהעידו התצוגות על מרכזיותו של גרשוני בהיסטוריה של האמנות הישראלית. הן העידו על כיווני הפירוש המרכזיים של יצירותו. השלב המושגי, הרזה, המינימליסטי, והשלב הגדוש בסמלים דתיים ולאומיים ובמחוות ציוריות גופניות. ההבדלים בין השלבים תוארו לו פעם במושגים של מהפכה ולידה שנייה, גם פה דיברנו עליהם כך. במוקד הרצאה הזו אני אבקש להשוות בין שני גופי העבודות, להגביה קצת את המבט ולאתר את קווי הדמיון בין הדברים. אני אקדיש את השליש הראשון לרישומי 1970, שליש השני לרקפות ואז סינתזה. סדרת הרישומים שיצר גרשוני בשנת 70 לא הייתה תחנתו הראשונה, הוא החל את דרכו זמן קצר קודם לכן כפסל, אולם הפעל הוחלפו הנפח הפיסולי וצבעי הוויניל המלאכותיים בניירות עם כתמים שקופים צהבבים, מחוות החתמה, צביעה וקריאה, ומשפטים, ספק פיוטיים, ספק אינפורמטיביים, כמו חמאה 100 גרם, 16 דקות, 28 מעלות, או הנייר לבן רק מבחוץ, אבל בפנים הוא שחור. בשתי הסדרות מופיע הדף הלבן והריק בעירומו. המילים, הכתמים, הקראים מרחפים במרכזו ובשוליו, ללא מבנה קומפוזיציוני מוגדר. לפעמים אפילו נראה כאילו העבודות, זאת תקלה. העבודות נקראו, העבודות הוכתמו, זה נראות כמו, קצת כמו לא עבודות. בחינת הרישומים הללו מעוררת התלבטות מתודולוגית. אין בהם סמלים שמתאימים לניתוח איקונוגרפי, מצד שני, הפעולות האומנותיות הדלות נורא והכיתובים האינפורמטיביים פיוטיים מערערים גם את היכולת של גישה פורמליסטית, גרינברגיאנית, קלאסית, להתמודד עם העבודות. נדמה שקשיים מתודולוגיים דומים עמדו גם בפני פרשני העבודות בעבר. הדיון המאוחר ברישומים קשר אותם לפריצת האומנות המושגית בישראל, אולם בשנות ה-70 כשהם נעדרים, נטולי פרספקטיבה היסטורית, התמקדו הפרשנים בתיאורים ממש סכמטיים ולקוניים של סוגיות פנים אומנותיות ויחסים בין ביטוי חומרי לבעיות פילוסופיות ולשוניות. בקטלוג התערוכה הרישום מעל ומעבר תיאר גרשוני את הניירות המוכתמים בשומן במשפט בדיקת תהליכים במציאות שווה בדיקת תהליכים באומנות. קריאה לרישומים הללו היא חוויה מאוד מתסכלת. העבודות נחשבות למכוננות ולקנוניות. הן מוזכרות שוב ושוב במאמרים, הן מוצגות כמעט חצי מאה אחרי בתערוכות מרכזיות, הן ממש פותחות אותן לפעמים, אולם שוב ושוב מתגלה כי ההתייחסויות כוללות רק שורות בודדות או של דיווחים לקוניים. יוצאים מן הכלל הם שניים, גדעון אפרת ושרה ברייטברג סמל. שניהם מציינים כי יש בעבודות הללו היבט נוסף, היסטורי ואפילו מיסטי. קרע החלל והזמן, אני אדבר כמוך, ביצירת גרשוני, מתגלה לנו כקרע של געגועים אל מקום אחר ואל זמן אחר, כותב אפרת בשנת 93, וקושר את יצירתו, חיקוי של מעריץ, כותב אפרת בשנת 93, וקושר את יצירתו של גרשוני להיסטוריה היהודית הטראומטית. הניסוי המדעי, כותבת ברייטברג סמל 17 שנים לאחר מכן, הוליד צורה אמורפית, בלי גבולות מובהקים. המהלך הרציונלי המתועד הוליד את האי-צורה. היא מזהה בעבודות גוון מיסטי, חשיפה של הבלתי אפשרי, המצביע, אני מצטט, על מוגבלות האמונה בכל יכולתה של הלוגיקה. עם זאת, גם אפרת וגם ברייטברג סמל מסתפקים בהתייחסויות קצרות לרישומים הללו,
ונדמה שהם מפרשים את הרישומים גם מבעד לידע המאוחר שלהם על העובדות המאוחרות יותר של גרשוני. את הסיבה להימנעות מעיסוק בעבודות עצמן, ובמיוחד במאפייניהם הצורניים, ניתן לאתר במסגור המושגי של הדיון באמנות התקופה. היא נוצרה בתגובת נגד לפורמליזם והתרחקה מערכים פלסטיים, מסגנון, מכתב יד. למסגור המושגי היה היגיון, הוא נבע גם מהמוטיבציות של האומנים ומהיצירות שלהם. אולם בהתרחקות מעיסוק מערכים פורמליסטיים התרחקו גם הדיון והפרשנות מכיווני מחשבה אלה. מגמה שבעיניי התרחשה גם כשניכר שהדיון המושגי מוגבל ביכולת שלו לחלץ משמעות מן היצירות הללו. כדי להציע פרשנות נוספת, אני מבקש לחזור לדיון פורמליסטי ולהסתמך על גישה שהפנימה גם ביקורות מאוחרות על על העמדה הקלאסית יותר. היא נוסחה בעיקר על ידי תיאורטיקנית בשם רוזלין קראוס בשנות ה-80 וה-90 של המאה ה-20. רישומי המרגרינה של גרשוני תוארו על ידו בזיקה ליצירתו הפיסולית. התחת גוש השומן אל הנייר הביאה, בציטוט, דרך להכיל את התלת מימד בדו מימד, כדבריו. הציטוט חושף את העניין הפורמליסטי שעומד בבסיס העבודות לא פחות מן המושגיות, ומאיר את המתח העצור בין שני היסודות. מחד גיסא, ניכר שמוקד העניין ברישומים אינו קשור בערכים כמו כישורים מקצועיים, ייצוג, אסתטיזציה, כתב יד אומנותי, הפשטה ופיגורציה וכיוצא בזה. ושאלו נדחקו הצידה לטובת הרהור חזותי בטבעה של האומנות, וביכולתה להתמודד עם שאלות של זמן, אשליה ויחס בין דימוי לטקסט. מאידך גיסא, לעבודות הללו יש חומריות ברורה ומוחשית מאוד, שעליה לא התעכב אף פרשן, מלבד האמן עצמו, וגם זאת בקצרה. הדבר המפתיע משום שלרישומי המרגרינה יש נוכחות קטמית מאוד בולטת. סימני קוביית שומן שנמסה, מסה שהתפוגגה, מבלי להיעלם, וכעת היא עצורה בין סיבי הנייר. גם בסדרת הרישומים הנייר לבן מבחוץ, אבל בפנים הוא שחור, יש מתח בין דו למימד לתלת מימד המתבטא בעיסוק בפנים הדף. על פניו הנייר שטוח, אולם יש לו גם תוך, פנים, ומכאן שיש לו מימד נוסף, גם אם קשה לזיהוי. כך לא פחות מכפי שרישומיו של גרשוני עוסקים ביחס בין הנפחי לשטוח, ובניסיונותיו להכיל את הראשון באחרון, הם מצביעים גם על ההיעדר, על מה שנפקד מן העבודה, למרות שמקומו נרמז בכיתובים ובהסברים. מכאן נובע שלמרות שאין בעבודות סמלים מפורשים, הרי שהן בכל זאת מסמלות משהו. אם כך, איזה מין סמל מופיע ברישומים? כדי לענות לשאלה הזו, יש לחזור לאלמנטים הבסיסיים וליחסי הצורה והטקסט שמוצגים ברישומים הללו. ברישומי המרגרינה יש קטם, אך הוא אינו הקטם הלירי, הציורי, שהופיע למשל בהפשטה של ציירי אופקים חדשים, בני הדור הקודם, דור המורים, ההורים של גרשוני. ברישומי הנייר לבן מבחוץ, אבל בפנים הוא שחור, יש פעולה פיזית של קריאה. אבל היא חסרה את הגופניות הליבידינלית המתפרצת, שמוכרת מעבודותיהם של ציירי הפעולה. ההבדלים אינם נעוצים רק בכלי המידה החלש, הקטן, מוחלש לכאורה, של הרישומים. בעבודה עם נייר ולא על בדים מתוחים ובהצנעת הנוכחות הגופנית של האמן, אלא גם בהופעת הטקסטים וביחס בין הצורה האומנותית לבין הדיווח העצמי הלקוני שמופיע בגוף העבודה. כך באמצעות תיאור יבשושי וטכני על משקל המרגרינה ומשך הזמן שהושארה בשמש, או במשפט מרומז על היבטיו הגלויים והסמויים של דף הנייר, מסמן גרשוני את הצורה האומנותית ומפשיט אותה ממטען רומנטי, אוניברסלי ומטאפיזי. הקטם שלו הופך למעין קטם משרדי, נטול דרמה, עיגול צהבהב על נייר פשוט ולצידו כיתוב אינפורמטיבי ותו לא. כך גם המחווה הפיזית. מבחינה זו ניתן לומר שהסמל המופיע בעבודות הוא סמל איקונוקלסטי, המסמן כמה משיאי הציור, רומנטיקה, ציור הפעולה וכו', בד בבד עם ריקונם. עם זאת, הסימון המושגי שנובע מיחסי הטקסט והדימוי לא נשאר במישור ליטרלי. רישומי המרגרינה אינם סימון של קטם, כי היא משטח שומן ממשי בעל צבע, טקסטורה ומסה. שולי הנייר הם אינם שחורים, הם מושחרים וקרועים ביד אדם. הנייר עצמו, קטן מידות ומצהיב, נושא בעל כורחו את מעמסת החומרים והפעולות. זה נייר פשוט שלא נועד להפוך ליצירת אומנות מכוננת. ולמעשה הוא לא נועד להפוך ליצירת אומנות בכלל. הוא נקרא בקלות, מוכתם בקלות, מנוקב ומושחר בקלות,
פגיע ושברירי אך סופג את הכל, ודווקא תכונות אלו הן שהופכות אותו למצע האידיאלי של העבודה. באמצעותו ובאמצעות החומרים והפעולות שנוצרות עליו, שווה חומריות ומזכירה את נוכחותה. במובן זה האיקונוקלסטיקה של גרשוני משולבת במהלך דיאלקטי. גרשוני מפרק את מבנה ההפשטה ובא בעת מאה ששם, מפוגג באמצעות יחסי הצורה והטקסט את הפתוס המקושר לערכים פלסטיים, אך מותיר את הקטם, החומר והמחווה הגופנית במלוא נוכחותם. אם יש פה קרע וגעגוע, כפי שכותב גדעון, והביטוי לכוח של הפנים הנסתר, כפי שמציעה שרה ברטברג סמל, הם אינם באים לידי ביטוי רק ברוח הכללית של עבודתו של גרשוני, אלא גם בפרטי הפרטים של המבנה המושגי, פורמליסטי, איקונוקלסטי, דיאלקטי שפיתח. חי רקפות. מול מיעוט הכתיבה על עבודותיו המוקדמות של גרשוני, בולט היקף הכתיבה הגדול על עבודותיו המאוחרות, ובפרט על סדרת ציורי הרקפות. הסדרה צוירה על גבי צמדי גיליונות נייר, מודבקים במסקינג טייפ שחור או צהוב, שיצר מלבן אנכי בגודל של 2 מטרים על 1.4 מטרים שחצוי לרוחב. בכל הציורים הופיע דימוי מרכזי זקוף בקווים חזקים וחזרתיים. הקווים רשומים בתנופה שחוצה את חלקי הציור ונתקלת שוב ושוב בפס המסקינג טייפ. לצידם מופיעים דימויי עלים, כתמים, שמשות, להבות ומחוות ציוריות. כל ציור מוקף במסגרת פנימית קהה שעליה כתובים הפסוקים הסולח לכל אבונכי, הרופא לכל תחלואיכי, הגואל משחת חייכי, המעתירכי חסד ורחמים, מספר תהילים. הרקפות עצמן כלל אינן הדימוי המרכזי בסדרת חי רקפות. הן מופיעות בשולי הציורים, בעוד שבמרכזם ניצב דימוי אנכי, לעתים כפוף, המזכיר קצוות אלים, איבר מין זכרי, או כדברי גרשוני כשהוא נשאל, אני חושב שעץ בננה. כך יוצא שהרקפות מושא הסדרה מסתופף בצל דימוי גדול ממנו. הן כפופות לכוח ציורים משולהב יותר. בהשוואה לדימויים המרכזיים, לפסוקי תהילים, לעיגולי השמשות הלוהטות ולמסגרות הבולטות, הרקפות, מושא הסדרה והסמל שהעניק לה את שמה, מתגלות כדימוי שולי ופגיע. על פניו נדמה שסדרת חי רקבות משוחררת מן הקשיים המתודולוגיים שאפיינו את ניתוחי הרישומים. פרחים בכלל ורקפות בפרט הם סמלים מוכרים בתולדות האומנות והתרבות הישראלית וגם המערבית. במסורת הנוצרית מסמלת הרקפת את הדם שנקבע בליבה של מריה על מות בנה. בתרבות העברית היא מוכרת משירי ילדים, ציורים, איורים בוטניים. פירושי הרקפות של גרשוני סבו בעיקר סביב סוגיות של זיכרון, מוות והנצחה. כיוון שמחוזק בקריאת שורה משירו של חיים גורי, בבל וואד. יום אביב יבוא, ורקפות תפרחנה. עודם קלנית, בהר ובמורד, שאף מופיעה באחד הציורים ומתארת את צמיחת הפרחים מן האדמה שעליה נהרגו חיילים במלחמת השחרור. עם זאת, יש הבדל חריף בין מסר הצמיחה וההתגברות המובע בשיר, שמתאר את הקרבות הקשים ואת מחיריהם, אבל גם את בוא האביב והפריחה בתום המלחמה, לבין האופי הבשרני, המדמם, השפוף והמלוכלך של הפרחים שמופיעים בציורים. אלו דימויי פרחים שנוצרו בהחתמה בידיים חשופות ובקבקוב באצבעות כלי עבודה וציפורניים. מצעי העבודה קדושים ברישום קווי סוער ובחתמי צבע שלוליתיים. הקווים כמו חורכים את הנייר, לעתים חורצים אותו, כספק איור וספק קשקוש מופשט. הצבעים מתפרסים לא בהתאמה למתאר הפרחים, אלא ככתם נפרד שחלקו צובע את העלה וחלקו פורץ את גבולותיו, כאילו היה להבה ולא עלה כותרת. הצבעוניות רחוקה מלהיות ריאליסטית. גווניו הפסטלים של הפרח הוחלפו באדום יוקד, ורוד סגול מלאכותי, עוקר שקוף והרבה צהוב, וצהוב אחור והרבה שחור, סליחה. את המעבר מתקווה מעולה בכאב למה שנראה כפצע פתוח ושוטה דם, לכלוך, מוגלה וזעם, ניתן לזהות עם ההבדל בין שיר שנכתב עם תום מלחמת העצמאות, שנתפסה על ידי המחבר כמלחמת קיום, לבין דימויים שנוצרו למעלה מ-30 שנה לאחר מכן, על רקע הביקורת הציבורית על מלחמות התקופה. יש לגרשוני מספר עבודות פוליטיות ידועות המאששות עמדה זו. עם זאת, מסגור העבודה בפסוקי תהילים מעיד בעיניי על יחס מורכב יותר, טרגי ואפילו א-היסטורי, בין הדימויים לבין תולדות התחייה הלאומית המודרנית ותפיסת הגבורה. במקרא, תיאור מעשה האל מוגש על רצף. תחילה האל סולח, אחר כך מרפא. בהמשך הוא גואל ולבסוף מעתיר חסד ורחמים.
לעומת זאת בציורים כל פעולה קיבלה צלע משלה. וכך מוסגר הציור ברצף טקסטואלי ללא התחלה, אמצע וסוף. וכשמחברים את דימויי הכאוס האקספרסיביים לטקסט המסוחרר, הביקורת הפוליטית מתודלקת על ידי האתוס התיאולוגי, וכך מתרחקת מן האקטואלי אל עבר המיתי. עד כה עסקנו בניתוח סמלים. המחקר האיקונוגרפי מספק מרחב פעולה גדול, אולם הוא מוגבל ביכולתו להתמודד עם חלק מהלכי האומנות המודרנית והפוסט-מודרנית שמופיעים בחייר הקפות. הקו המחבר את גיליונות הנייר הוא דוגמה למרכיב אומנותי שמעורר קושי פרשני. לכאורה תפקידו של נייר הדבק שימושי. הוא מחבר שני גיליונות ליריעה כפולה. אולם הנוכחות הדומיננטית של הקו, שנבחר על פני פתרונות הגדלה פשוטים יותר או הדבקה מוצנעת בגב העבודה, מלמד שמדובר בבחירה אסתטית בעלת משמעות. ארבעה פרשנים שונים התייחסו לקו הזה. שרה ברייטברג סמל ועמיתי מנדלסון זיהו בו דימוי של צלב. רועי רוזן מצא בו דמיון לקו האמצע שחולצה כפולת עמודים בספר. ואליזה ירשאוגה, שכתבה עבודת תזה מאוד מעניינת על העבודות הללו, הצביע על הדמיון הקומפוזיציוני לעבודתו של מרסל דושן הזכוכית הגדולה. עם כל הכבוד, ההצעות הללו נראות לי לא מספקות. אין בציורים הללו כל עיסוק בסוגיה של ספר כחומר גלם אומנותי, ואין בקומפוזיציה האנכית שום דבר שעשוי לרמז על עיסוק שכזה. גם הפירוש המזהה את הפס עם צלב, אף שהוא סביר יותר מבחינת צורנית, בעייתי. גרשוני לא היסס, כמו שראינו, להשתמש בסמלים מאוד מפורשים באותן שנים ממש, צלבי קרס, מגיני דוד, דווקא הצלב צריך לקבל איזה רמז כזה, פס אחד מתוך שניים, כן ולא, אולי כזה. והדמיון הזכוכית הגדולה, שהוא למרות המקוריות של ההבחנה, הוא מתעלם מהבדלי הסוגיות והבעיות שהעסיקו את האומנים הללו שפועלו בתקופות אחרות לגמרי. אם כך, מה תפקידו של נייר הדבק? קריאה פורמליסטית יכולה לסייע גם הפעם. הפרשנויות שהוצגו מתייחסות לקו כאל סמל, סימן מצויר. שלושתן, ארבעתן בעצם, מתעלמות מן העובדה שהקו אינו ציור כי עם חומר של ממש. ולפני שהוא מתפקד כדימוי וכנסה של תוכן סמלי, הוא מתקיים כפסט דומיננטי של נייר דבק עבה, המונח במרכז הציור פשוטו כמשמעו. התבוננות בציורי הסדרה תוך הכרה באופי החומרי והגשמי, האנטי סובלימטיבי הזה, של נייר הדבק, מעוררת מחשבה שהוא מחבל בעודפות המתפרצת, קצת כמו ששלוליות השומן וכתמי השחור, סדרות הרישומים, מחבלים במושגיות הטהורה. האמן קורע על ארבע, מתפלש, מתנחשל וכמעט מתמזג בגופו עם הציור, אך שוב ושוב נבלם על ידי סימון החוק. הזכרתי בהתחלה את תזת הלידה מחדש של גרשוני, כפירוש מקובל למעבר מעבודות מושגיות בשנות ה-70 לעבודות ציוריות ודשנות ומלאות רגש בשנות ה-80. פס נייר הדבק הוא בעיניי דוגמה לבעייתיות של התזה הזו. שרה ברייטברג סמל מאפיינת את ציורי הסדרה, ציורי חייר הקפות, כקרובים לציור נוצרי שאני מצטט, מכיל את האלוהי או שמץ מינהו בתוכו. הנצרות אמנם נוכחת, כמו שראינו, בעבודות של גרשוני באופנים רבים, אולם נדמה לי שלעיתים להט הניצור מעיד על אופיו של שיח האומנות בישראל יותר מאשר על הפוטנציאל הפרשני של העבודות עצמן. במקרה הנוכחי, אזכור הטרנספורמציה שמגשימה את הרוח בחומר, מתעלם מן האופן שבו מונחכים הגבול, הבלימה ואי ההתמסרות. מבחינה זו נייר הדבק החוצה את הציורים מתפקד כמעין ברית מילה. צלקת שמפרידה בין חצאי המצע, וכמו בברית המילה האמיתית, שנחשפת כמו להכעיס דווקא עם הפשלת המכנסיים, כך גם הצלקת הציורית מתגלה במלוא עוצמתה המקבילה דווקא בשיאי התנופה הציורית, ברגעי היצריים ביותר, כאשר היד הרושמת נתקעת פשוטו כמשמעו בפס נייר הדבק החוצה את המצע, כאשר הכתם הנוזלי הולך ומתפשט עד שהוא מגיע אל הקו ונעצר. לא דימוי צליבה יש פה, לא סובייקט משתולל בנוסח ציירי הפעולה, וגם לא חומר מעשי ידי אדם שמכיל את האלוהי, כפי שמציעה ברייטברג סמל. במקום זאת מתקבלת הנחחה של גבול. ציור נשאר ציור. התפנית. אף שבשנות ה-70 וה-80 יצא גרשוני עבודות נוספות, אני חושב ששתי הסדרות שתוארו פה פורסות את שני כתבי פעולתה של העבודה שלו באופן הולם.
ההבדלים המרכזיים בין הסדרות ניכרים לעין. יש ביניהם הפרשי גודל, חומר, אופי שונה של דימויים וסמלים, קומפוזיציה וכמובן נוכחות גופנית שונה. מבחינות מסוימות המעבר מאומנות מושגית לציור לא היה ייחודי כלל, לא בארץ ולא בעולם. עם זאת נדמה שאף מפנה מקומי לא זכה לתשומת לב רבה כל כך כמו המפנה של גרשוני. תוצאת תביעת הנרטיב המהפכני ניכרת בכתיבה על עבודתו. היא מעידה גם על הקסם שהלכה יצירתו של גרשוני, על פרשנים, וגם על מרכזיות הביוגרפיה והזהות כנקודת מבט שדרכה מפורשות יצירותיו. מיתוס המהפכה מניע קריאה של העבודות ברוח לפני ואחרי. לפני הייתה אומנות מושגית, ניסיונית ונזירית, הבוחנת את גבולות האומנות ותפקידיה. אחרי הגיעו התיאולוגיה, השואה, הגוף, הלאומיות והמיניות. למרות שיש היגיון בדברים הללו, וגם אני חושב שכמה מהטקסטים היפים ביותר שנכתבו על גרשוני עובדים על פי התמה הזאת, היא גם מצמצמת את הדיון לשני שלבים נפרדים, וכך מפספסת זיקות מהותיות בין חלקי הגוף השלם. כדי להציג ניתוח אחר, אני מציע לחזור אל הקריאה של רוזלין קראוס, הפעם דרך מושג בשם פורמלס, שהופיע בתערוכה ובספר שהיא חיברה יחד עם התיאורטיקן איב אלן בואה. פורמלס הוא מושג שהומצא על ידי הצרפתי ז'ורז' בטאי, והוא מסייע להם לשבור פרדיגמות של תפיסות של מודרניזם, ולהתנגד למוטיבציות המתהרות, המעדנות והלינאריות הפנים אומנותיות שיוחסו לו. הם עונים ארבעה מאפיינים מרכזיים של פורמלס, אופקיות, שימוש בחומרים גולמיים, דופק ואנתרופיה. האופקיות מנוגדת לאנכיות, שמסמלת את המעבר של האדם ממצב חייתי, חייתי ששומר על יחס שווה בין הפה לפי הטבעת, למצב של בן אנוש, מתורבת. בחומרים גולמיים מתייחסים המחברים למתחים בין טיפוסים חומריים שונים, כמו למשל חומר הנחשב גבוה וחומר הנחשב נמוך, ולא פחות מכך, פסולת של הפרשות שנוצרו מחומרים קודמים. גם יסוד זה קשור למתח החייתי אנושי, שכן הוא קשור לרוב לחלקים הדחויים, הסוטים, שאינם מזוהים כחלק מן הסדר התרבותי. דופק קשור בבשר, חודרת הוויזואליה שהיא חסרת גוף, ואנתרופיה היא פעולה של השפלה או ביזוי שמובילה לאי סדר. כל אחד מן היסודות האמורים ניתן לזיהוי בעבודותיו של גרשוני. אופקיות באה לידי ביטוי ברור בסדרת הרקפות שצוירו כאמור בקריאה על הקרקע. כשהגוף רוכן על הניירות המונחים על הרצפה, הידיים טובלות בחומרי העבודה, העיניים קרובות למצב וחסרות פרספקטיבה מרוחקת. כך גם חודר הבשר את הוויזואליות הנקייה ומנחיח את אי טהרתה. ולמופקיות בא לידי ביטוי גם ברישומי המרגרינה הקודמים שנוצרו בהנחה אופקית של הדף. לו הנייר היה נתלה על כאן הציור, המרגרינה הייתה נושרת ממנו. ולכל היותר מותירה סימן קטן. במצב האופקי לעומת זאת אין לחומר אפשרות לנוע, וכך נותר הרישום להתבוסס בשומנו. יש ברישומים הללו היבט ילדי שקשור גם למעין ניסוי לילדים, נשים מרגרינה כך וכך זמן, נראה מה קורה. אבל גם, יותר חשוב, בדמיון לשלב ההתענגות של הפעות על הפרשות גופו. תחושות שאדם מבוגר שלא נפטר מהן נחשב לחריג או סוטה, מי שמעברו ממצב החייתי לתרבות נפגם ולא הושלם. בהתייחס לחומרים ולגופניות משתמשים קראוס ובואה במושג בזות, מושג מוכר, שמתואר אצלם כאלמנט גבולי, לא נוזלי ולא מוצק ולכן חשוד תמידי מתוקף אחרותו. תיאור זה מתקשר לבחירת החומרים הייחודית של גרשוני, ובמיוחד למרקרינה, ללקות התעשייתיות ולצבעי הזכוכית. המשותף לכולם הוא המראה הצמיגי, השקוף אחור וכאילו לא מתייבש תמיד שמאפיין אותם. צבעי הזכוכית נועדו לאפשר את העברת האור מבעד לזכוכית המצוירת, אולם בשימוש בצבעים כאלה על גבי נייר, מתקבלת תוצאה גושית ורירית, כמו כתם דם שהוקפה באמצע תהליך של ההתקרשות שלו. הלקות התעשיות בצבעי צהוב אוקר יוצרות מהן שלוליות אחורות של שוליות, לא נוזליות לגמרי אבל גם לא מוצקות. גם המרגרינה, שכלל לא נועדה להיות חומר לציור, שומרת על מראה של מצב ביניים, לא יבש ולא רטוב, כתם מוגלתי, צבע שהוא גם אנטי צבע. לכך נוספת הבחירה לעבוד על נייר גם אחרי המעבר לציור. זאת למרות שנייר אינו מצא אידיאלי לציור כלל, הוא לציור חומרי ודשן וגופני בפרט. הנייר אינו מצב ניטרלי, הוא מצא עבודה הדל עומד בסתירה לכובד המטען ההיסטורי הדתי האיקונוגרפי והחומרי, נושאים כבדים
שתוארו לאורך ההיסטוריה בפסיפס, בפרסקו, בשמן על בד ולוחות עץ, מוערמים אצל גרשוני על מצע נידף ובר חלוף שכמעט קורס. הוא קורס ממש, לא כמטאפורה, הוא באמת מתפורר. תחת עול השומן והגוף, החומרים התעשייתיים, גודל היריעות ופעולות הקריאה. איתמר לוי, מבקר אחד באמת היצירתיים המרתקים של גרשוני, הציע לדמות את הנייר בציורי הרקפות לזכוכית של ויטראז', כאשר הצבע הלבן מחליף את האור הבוקע מבעד לצבעים. פרשנותו מציגה את המצע כמעין חלון כנסייתי, המסנן את האור מאזור החול אל המקום הקדוש. אולם כשהוא מקומט או קרוע, מודבק, מוכתם או צרוב, הופך הנייר גם לאתר של פסולת, שסימון הקדושה מתבצע בו בד בבד עם ההנמחה והביזוי, ההתנגדות לנצחיות המצופה מדימוי שכזה, והנחחת הגוף, גם הגוף האנושי, אבל גם גוף הנייר, הגוף החומרי, במרכז זירת הקידוש. דימוי הנייר כוויטראז' תואם את צבעי הזכוכית והלקות השקופות, אך הוא מחייב הסתייגות. הנייר מונח על רצפת הסטודיו, המקום המלוכלך שעליו דורכים, משם בוקע האור. לסיכום, קראוס ובואה מציינים את המושג התאמאות, ומשתמשים בו לא על מנת לתאר את השתלבותם של מרכיבים שונים, אלא דווקא בכדי להצביע על השיירים שנוצרים בתהליך כזה. התאמאות שמייצרת שיירים שמצביעה על סתירות ומכוננת שונות, היא גם המנגנון העומד בבסיס מכלול יצירתו של גרשוני. המפגש בין המרגרין על הדף, בין המצע לגוף, בין נייר הדבק לפעולות הציור והרישום, בין החומרים התעשייתיים ליריות הנייר ובין הטקסטים לדימויים, אבל גם בין המושגיות והפורמליזם, היהדות והנצרות, האקספרסיבי והמתמסר מול מה שנתון תמיד תחת שליטה. מפגש זה לעולם אינו מושלם. העבודות מחברות בין חומרים נושאים ומחוות, תוך החצנה שיטתית של התפרים הגסים ביניהם. תפרים שמאירים את הקשר, אך גם את הפער. את האופן שבו דימויים וטקסטים משלימים, אך גם מרוקנים או מתעמתים זה עם זה. בשני שלבי האומנות שהוצגו פה, נבנתה אומנותו של גרשוני על הפרעה תמידית. אי הענות לדרישותיו הבסיסיות של כל אחד מהמודלים שמהם צמחה. מבחינה זו זה לא, אפשר להגיד זה גם וגם, אפשר להגיד זה לא ולא. גרשוני סרבן, הוא מסרב, הוא לוקח מכל מועד, מכל מודל, ואז מפנה לו את הגב, במקרה הטוב. הצמצום הפנים מושגי והפנים אמנותי מוכתם פשוטו כמשמעו בשמנוניות, הניתנת לשליטה מוגבלת בלבד. בעוד הגודש הגופני המתפרע והמתפרץ נבלם פשוטו כמשמעו בגבולות החומר והמצע. מבחינה זו, המיקוש של התקני, כפי שכינה זאת יגאל צלמונה, אכן מתרחש, אולם עוד לפני שהוא קשור בבעיית הזהות והפרוורסיה, כדבריו, הוא קשור בעמדה אומנותית פנימית. כך מתבהר המימד הקונפליקטואלי העמוק שמאפיין את יצירתו של גרשוני. לא פחות מכפי שהעבודות עוסקות במושגיות או בלאומיות, בפורמליזם, ביחסים בין יהדות לנצרות או בשכול, הן בנויות על עימות פנימי בין סוגי העיסוק הללו, ועל אישוש ותיקוף בלתי פוסק של גבולות בד בבד עם חתירה מתמשכת לפריצתם. בהתנגשות בין הדברים נוצר ערך עודף, נוצרת צרימה, נוצרים שיירים של פעולה, והשיירים מכוננים את יצירת האומנות. תודה רבה.